פרי חכם מגרות קודש, מאמר ט"ז, אנחנו בחלק השני, בעמוד ס"ד בשורה האחרונה. אולי נקרא קטע קודם, ואבינך באפס מה? קצה תראה, אבל כולו לא תראה. זולת בישועתו יתברך אליך. סוד הנשמה נודע שהיא חלק אלוקים ממעל, שמטרם ביאתה בגוף היא דבוקה כענף בשורש. ועיין בעץ חיים בתחילתו, שעל כן ברא השם יתברך את העולמות, משום שהיה ברצונו לגלות שמותיו הקדושים. איזה? למשל, רחום וחנון, ירח אפיים ורב חסד ואמת וכן הלאה. את י"ג מידות הרחמים, שאם לא יהיו בריאות, אין על מי שירחם עליהם. והם דברים עמוקים מאוד. עד כאן הגענו. אמנם, מעט, כפי כוח העת, אומר לו, אסביר מעט, כפי כוח העת, אשר כל התורה כולה הם שמותיו של הקדוש ברוך הוא, כאמרם ז"ל. ועניין סימן ההשגה, שכל מה שלא נשיג לא נדאר בשם. כמובן בספרים, אשר כל אלו השמות הם שכר הנשמות שעל כורחה בעל הגוף. למה היא בעל הגוף? היא הגוף גורם לשם. בלי הגוף, כשזה נמצא רק בפוטנציאל, רק כמו בעיבור, רק בכוח, והוא עוד לא יצא לפרטיות, אז אין לו שם. שמו בגימטריה רצון. וגילוי הרצון יכול להיות, אם כך, רק במקום שאני נותן לו את הפרטיות. כי רק אז יכול לבוא רצון, יכול לבוא שם. אז שוב, שמו בגימטריה הרצון. בגוף מרגישים פרטיות. יוצא שאם רוצים להרגיש את הפרטיות, לקרוא לו בשם, צריכים להפריד אותו. אם אני רוצה לגלות שמותיו של הקדוש ברוך הוא, אז מצד הקדוש ברוך הוא צריכות להיות הערות שונות, אבל האור הוא אחד. אז איך אני יכול להפריד את האור כדי לגלות את כל שמותיו של הקדוש ברוך הוא? אז על זה יש שתי שאלות. א', איך יכול להיות שמות שונים בקדוש ברוך הוא? למה לא רק שם אחד? ושאלה שנייה, איך הפרדה יכולה לגלות את שמותיו? אז איך זה שיש הרבה שמות לקדוש ברוך הוא? זה מכיוון שיש לו הרבה צורות לאור. רק הצורות האלה לא נתפסות כצורות נבדלות אצל הנברא. כמו שאני אסתכל על המים, ובמים יש הרבה צורות. איך אני יודע? איך אני יודע שבמים יש הרבה צורות? אפשר, יש מים עגולים, מים מרובעים, מים גליליים, מים משולשים. לפי מה? לפי הכלי שאני אשים אותם.
עובדה שהם נתנו לי כזאת צורה, רק מתוך זה ששמתי אותם בכלי. זאת אומרת, הייתה בהם צורה כזאת, הרי אין נותן מה שאין בו. אם אין נותן מה שאין בו, אז הצורה הזאת הייתה מונחת בהם. משמע שבאור מונחים כל הצורות. מה נחלק בצורות? אני לא יודע. כי אני לא יכול לתפוס את הצורות החלוקות באור או בבורא, מכיוון שהן לא חלוקות על פי התפיסה שלי את הצורות. התפיסה של הנברא את הצורות באה על ידי הרצון לקבל. ורצון לקבל, חס ושלום, אי אפשר לומר שהוא נמצא בבורא. ואם הוא לא נמצא בבורא, ובוודאי שיש לו בורא השגחה פרטית, ודאי שיש צורות אם יש השגחה פרטית, אז ודאי שיש שם הרבה צורות, אבל לא כפי שאנחנו מכירים. איך יש שם את החלוקה? לא יודעים. כי מה שלא נשיג, לא נדאר בשם. בכל אופן, איך יש אצלנו השגה? ההשגה אצלנו, כמו שהוא אמר לנו קודם, על ידי נשמה. מטרם ביאתה בגוף. אמר לנו, היא דבוקה כענב בשורש. משמע שביאתה לגוף הוציאה אותה מהכלל, הלא חלוקי, למרות שיש בו הרבה פרטים, והביאה אותה למקום שהשם יכול להתגלות. לכן יש לנו ערך בפירוט, מכיוון שהוא יכול לגלות שמות. שמות, הכוונה נשמות. מה היחס בין שם לנשמה? נשמה זה התלבשות של אור בכלי. כאשר אני רוצה ריבוי של נשמות, דהיינו ריבוי של אורו יתברך בעולם, גילוי שמותיו, אז אני חייב גילוי של מספר רצונות. כמה רצונות אני צריך לגלות? כפי רצוני לגלות את שמותיו והרבים. לכן צריך חילוק בנשמות. החילוק יכול לבוא רק אם יבואו לגוף, עליה וקוץ בה. מצד אחד הבאתי אותם לגוף וגרמתי להם לחלוקה. ופירוט כזה, חלוקה כזאת, הרגש עצמי כזה, עושה אותם לנפרדים מהבורא. מצד אחד. מצד שני, זה נותן לי יתרון גדול מאוד, שאני יכול לגלות את שמותיו הרבים של הבורא. אז זה העלייה. אבל מה הקוץ בה? שיש נפרדות. זה נקראת ירידה לצורך עלייה. זה נקרא מתוך שלא לשמה, יבוא לשמה. זו הירידה לגופניות, לפרטות. לכן אומר לנו שבעל כורחה בעל הגוף. הנשמה מצד עצמה, כאשר היא דבוקה כענף בשורש, מצד עצמה לא רוצה לבוא לגוף, אבל יש לה תפקיד לגלות שמותיו בעולם, ולכן היא צריכה את החלוקה. ואז אומר לנו שבאמצעות הגוף דווקא מסוגלת להשיג שמותיו של הקדוש ברוך. לכאורה היינו חושבים שבהיותה בעל הגוף הפוך, היא מקלקלת את שמותיו, אבל לא. הירידה לגוף, הירידה לפרטיות, הידיעת הפרטים דווקא גורמת לשם להתגלות, לכלל להתגלות. הכלל קיים, הטעם נמצא בתפוח השלם, אתה לא יכול לגלות אותו אם אתה לא מפריד אותו לחלקיו. במה הוא נמצא? בכל חלק וחלק? לא. איפה הוא נמצא הטעם? רק בכוח שלך לתפוס כל חלק ולבוא עם כל חלק וחלק כנקודת מגע עם כלל התפוח. אתה נמצא בכלל.
יש חילוקים בתפוח בין החלק העליון לחלק הפנימי, יש, אבל זה נמצא בכלל. מה יחלק את זה? למה כשאני בולע את כל התפוח אני לא מרגיש את הטעם? כי אני לא יודע להרגיש את הפרטים המצויים בכלל. ברגע שחלקתי, אז אני מוצא את הטעם. איפה? שכל פרט קשור לאותו כלל. הגדלתי את נקודות המגע, ואת נקודות המגע האלה אני יכול להשיג. וזה הערך הגדול של הנשמה, שמצד אחד אנחנו אומרים היא לא רוצה לרדת לגוף, ומצד שני היא רוצה לרדת לגוף. למה היא לא רוצה? כי היא מתרחקת מהבורא, היא הופכת להיות פרט או פרד. מצד שני, רק באופן הזה היא מסוגלת להשיג את שמותיו של הקדוש ברוך הוא. משמע כשהיא ירדה לגוף היא צריכה לעשות עבודה כדי לגלות שמותיו, כדי להתקרב אליו שוב, שהריחוק הזה, הירידה הזאת תהיה למען שמו. ואז היא צריכה לחבר בית ההפכים בנושא אחד. מצד אחד לא לוותר על הפרטיות שלה, כי אם היא תחזור להיות הכלל עצמו, אז היא לא יכולה לגלות שמותיו. אז מה הועילו חכמים בתקנתם? מה התקנה של החכמים? התקנה היא לרדת לפרטיות, שלא יישאר במדרגת חוכמה. ואם המטרה היא לחזור למדרגת חוכמה, כמו בחינה א' שנר בטל בפני אבוקה, אז שוב, אם הרצון יהיה בטל בפני האור, לא נוכל להרגיש את האור. צריכים להחזיק את הגופניות, להחזיק את הפרטיות, להחזיק את כל אחד מהפרטים שלנו, ויחד עם זאת לקבל את ההערה, יחד עם זאת להיות אוהבים. ולא כמו שאפשר לחשוב שלאחר גמר התיקון כולנו נצטרף עוד פעם לנשמה אחת של נשמת אדם הראשון ונהיה עוד פעם נשמה אחת. לא, חלילה, כי אחרת נוותר על העלייה. מהי העלייה? שבאמצעות הגוף דווקא מסוגלת להשיג שמותיו של הקדוש ברוך הוא. נראה הלאה. ולפי השגתה, כן מידת קומתה הוא כלל ענקות. כל דבר רוחני, כל חיותו הוא ערך ידיעתו. כשבעל חיים גשמי מרגיש את עצמו, כיוון שהוא מורכב משכל וחומר, נמצא שהרגש רוחני הוא בחינה ידועה. ושיעור קומה רוחני, שיעור גודלו של הידיעה. שני דברים. יש רגש רוחני ויש קומה רוחנית. ההרגש הרוחני הוא בא בעצם מהידיעה. אבל השיעור קומה הוא לפי שיעור גודל הידיעה. על דרך שכתוב, לפי שכלו יהלל איש. אבל בעל חיים יודע ולא מרגיש כלל את עצמו. והבן זה היטב. הוא לא יודע שהוא יודע. הוא לא מרגיש את העני שלו. הוא רק מרגיש. שאל בן אדם אוכל, מהצד הבמי שלו הוא מרגיש נהנה מהאוכל. הוא לא מרגיש נהנה מהעני האוכל. כי הוא לא רואה את עצמו מחוץ לעצמו. כדי ליהנות משהו חוץ עלו, שיהיה כמו משהו שנטמע בתוכו. לכן אתה חייב לצאת מעצמך כדי ליהנות מעצמך. תבין שכר הנשמות. הנשמה
טרם ביאתה בגוף, הייתה בחינת נקודה קטנה. אבל הייתה לה יתרון גדול מאוד. מה היה היתרון? היא דבוקה כשורש בענף, באילן. ונקודה זאת נקראת שורש הנשמה ועולמה. הרבה אנשים מחפשים מהו שורש הנשמה שלהם. למה רוצים לדעת מה שורש נשמה? הייעוד בחיים הוא להישאר ענף ולהיות קשור לשורש. למה קשור לשורש? כי דרך השורש אתה מתקשר לשורש השורשים שהוא הבורא. שהשורש הוא הכלל. אז לגלות את שורש הנשמה זה לגלות את הכלל ממנו נובעת את הנשמה. איך אני מגלה אותו אגב? לא בחזרה לכלל, אלא בהסתכלות על הכלל דרך הפרטים. ואם לא בא לעולם הזה בגוף, לא היה לה אלא עולם שלה. כלומר, שהוא חלקה בשורש. למה הדבר דומה? אם תיקחו גרעין של חיטה, בגרעין החיטה יש עלים, יש גבעול, יש את המוץ, יש את התבן. כל זה נמצא בגרעין, אבל לא בצורה חלוקית שנתפסת על ידי החיצון. היות ואין תפיסה על ידי החיצון, אז נראה כאילו לא קיים. כמו הסיפור בזוהר על אותו כפרי שבא לעיר, וישב ונתנו לו לאכול, וכל פעם נתנו לו אוכל אחר שעשוי מאותו קמח. פעם לחם, אחר כך מאפה מרוקח בשמן, אחר כך מרוקח בשמן ודבש, ועוגות וכן הלאה. כל פעם שואל, ממה זה עשוי? הוא לא מחיטה. ממה זה עשוי מחיטה? ממה זה עשוי מחיטה? שואל, בשביל מה לי כל זה? אני אעזור לשורש. אני מגדל את החיטים. חזר לאכול חיטים, את הגרעינים האלה, כמו מאכל בהמה. רצה לשוב לשורש נשמה. אז השורש נשמה, לפני שהיא באה לגוף, היא כמו נקודה קטנה מצד ההרגש, למרות שיש בה הכל כפוטנציאל שלא יצא עוד מהכוח אל הפועל. ואם לא באה לעולם הזה בגוף, לא היה לה אלא עולם שלה. היה ממשיך לאכול זרעונים, היה ממשיך לאכול את החיטה כפוטנציאל, ולא את כל הדברים הטובים הנובעים ויוצאים ממנו. עכשיו אתם יכולים להסתכל על השורש דרך הפרטים. ההסתכלות על השורש דרך הפרטים הוא ההנאה הגדולה ביותר שיש. הסתכלות על השורש ללא הפרטים, אין בו טעם. כמו שבגרעין החיטה מצד עצמו אין טעם. ההסתכלות על הפרטים בלי הכלל זה מוות בטוח, כי אין קשר לשורש. הדרך היחידה אם כך היא הסתכלות על הכלל דרך הפרטים. לכן הירידה לגוף שנותנת את הפרטים נותנת לי את הכוח להסתכל על הכלל. אותו דבר באהבה. כאשר אנחנו מקיימים תורה ומצוות ורוצים לאהוב את הבורא, בהתחלה אנחנו יורדים לגוף, שזה המעשה. המעשה הוא כמו גוף, רק כדי לפרוט את עצמנו למעשים שנובעים מהכלל של הקשר לבורא. עכשיו אנחנו צריכים ללמוד לקשור את כל אחד מהפרטים האלה לכלל.
כל פעם שנוכל לקשור אחד מהפרטים האלה לכלל, זה נקרא שהצלחנו לקשור או להרגיש את אותו טעם שיש בפרט הזה שבא מהכלל. זה נקרא שירדנו לגוף. עכשיו הגוף התקשר לשורש הנשמה. מהו שורש? הכלל של אהבה. אז כשבן אדם נמצא בגאווה, למשל, אומר הקדוש ברוך הוא, אין אני והוא יכולים לדור במדור אחד. בגאווה הוא יצר לעצמו רשות עצמית, והוא לא בא להתקשר לכלל, כי הוא צריך להתבטא לכלל, ולא לוותר על עצמו. אז מה הדרך לעשות את זה? בשלב ראשון לוותר על עצמו, ואחר כך להשיג את עצמו עוד פעם דרך הכלל. לכן חייב לבוא לעולם הזה, לנפרדות הזאת, לא בגלל שהנפרדות היא טובה, אלא בגלל שזה האמצעי לבוא לכלל. הנקודה הזאת היא שלהרגיש את הכלל רק דרך הפרט, זה כתוצאה מחטאו של אדם הראשון? לא, מה פתאום? זה כתוצאה מכך שככה רצה הבורא. מכתר דה אינסוף. לכן הנקודה הזאת תישאר גם לאחר גמר התיקון? כי ככה רק מרגישים את הכלל דרך הפרט. לא בגלל. אלא? זה המציאות. כדי. חטא אדם הראשון זה רק תופעה מאוחרת של המציאות שהפרט צריך לצאת מהכלל. כל הבריאה כולה היא יציאה של הרצון לקבל מהכלל, שנקרא רצון, שנקרא הבורא. הבורא הוא הכלל, כל הבריאה היא פרט. כל הבריאה יצאה מהכלל כדי לגלות שמותיו של הבורא יתברך. עכשיו האור צריך להתלבש באותה נשמה כי הוא רוצה לגלות שמותיו. איך הוא יגלה שמותיו? אם הבריאה תחזור לכלל, אבל לא תחזור להיות הבורא. תישאר בריאה שהיא פרט, ויחד עם זאת תהיה קשורה לכלל. מי הוא הכלל? הבורא. לכן הבריאה צריכה להיות קשורה לבורא. איך? על ידי צורה משותפת. על ידי אני משותף, שזה עוד לא דיברנו, אבל זו הצורה שבה צריך להתקשר לכלל. אבל יש קשר לכן, שכל פעם כשבאנו לעוד שלב ועוד שלב ועוד שלב, התפרטנו יותר. בהתחלה היה פירוט של העולם, ולאחר מכן לאט לאט פירוט לנשמות, ואז פירוט של הנשמות עצמם, אחר כך פירוט לישראל וגויים, אחר כך פירוט בתוך ישראל, ובתוך כל ניצוץ נשמה גם פירוט, וכל הפירוטים האלה רק באו כדי לתת לנו אפשרות לגלות שמותיו. ככל שיש יותר התפרטות, ככה אני מרגיש את הכלל יותר, שאני מחבר את הפרט לכלל? שאלה. שאלה, שאלה, איך אני אגיד? שאלה מתבקשת, אבל אנחנו לא כל כך יודעים, אני לא יודע כל כך לענות עליה. אני אגיד לך למה. כי לכאורה זה ככה. מצד שני, כשיש ריבוי גדול מדי, יש חשש שאני לא יודע לקשר אותו לכלל. אני צריך את נקודת האיזון שאנחנו לא תמיד יודעים מהי. סיפרו לנו מהי. תכף אני אגיד לך מהי. אבל יש לנו איזשהו נקודה שאם נפרט יותר מדי, אז יהיה לזה חוסר אפשרות לבוא לכלל. ויש כמות מסוימת של פירוט שהיא מותרת. כמה? 60 ריבו. רק עד לשם מותר לפרט. מעבר לזה, פירוט הוא לא נכון. איך קבעו את ה-60 ריבו? איך קבעו את הפירוט? הפירוט בא לפי הכלל. אני צריך להסתכל ממה הכלל מורכב בשורשו, ואני רואה שהכלל מורכב מחמש בחינות. כתר חוכמה בינה תפארת ומלכות. כשהם באו לפרטים, הם באו כחסד גבורה תפארת נצחות. אבל הם היו חייבים להיות משהו שכולל אותם שנקרא יסוד, כדי שיכלול את כל הפרטים הנבדלים האלה כדבר אחד שקשור אותי לרצון, שהרצון ירגיש את כל הפרטים האלה שקשורים לכלל שנקרא גר. הבנת? זאת אומרת,
שיש לי כתר, חוכמה, בינה, שנקראים כלל, יש לי תפארת שמחולקת לחסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, נקראת פרטים, וכל אלה צריכים לבוא לתוך המלכות שתחזור לכלל, לתוך הרצון העני של האדם, שדרך הפרטים האלה, שהוא חי כל אחד מהפרטים האלה, הוא כולל את כולם על ידי זה שהוא מצרף את הרצון שלו לכלל, ואז הוא נקרא שבת. שהשבת לוקחת את כל הפרטים האלה ומכלילה אותם לפה. קודם כמובן היא צריכה להתכלל ביסוד, בצדיק, ואז הצדיק בא לרצון שנקרא שבת, ואז השבת מתקשרת שוב לכלל שנקרא ג' ראשונות, שנקרא שלמות. למה פירוט אם ככה ל-60 ריבו? זאת אומרת, אנחנו נספרת ביחידות, כל התפארת בעשרות, 60 שנותיו של אדם או 70, ובינה למאות, וחוכמה לאלפים, כתר לעשרות אלפים. ואנחנו צריכים את המלכות הזאת להכליל כ-60 שנותיו של אדם שחי פה בתוך המלכות, שאני שלו שחי 60 שנים, שיהיה לו 60 ריבו. וזה 60 ריבו נשמות שהתחלקו. והעולם התחלק לשיטה אלפי שנים. מצד המלכות, מצד העני של האדם, הוא נקרא אדם מבחינת יסוד, שהוא תפארת, שהוא נקרא זירנפין אדם. שזירנפין זה הוויה במילוי אלפין, שזה גימטרי האדם. לכן הוא נספר בעשרות, אז זה עשרות אלפים. אבל העולם שזה מלכות, שהוא יחידות, ספר באלפים, אז רק שיטה אלפי שנים. וכן הלאה. ולכל דבר יש את הפירוט שלו, שהוא צריך את הפירוט המדויק. כמה זמן יקרה? זמן זה נקרא הפירוט של המדרגות, של גובה הקומות, שאני צריך לפרוט כדי להגיע לאותו כלל. אם אני אפרוט יותר, אז אני לא יוכל לחבר אחר כך. לכן, אתה רואה כשבן אדם מדבר איתך. אם הוא מדבר עם יותר מדי פרטים, אתה לא יכול להבין אותו. אם מדבר עם פחות מדי פרטים, אתה לא יכול להבין אותו. יש דברים שאי אפשר לפרוט אותם יותר מדי, כי הם מאבדים מהטעם. זאת שאם אני לא פורט, אז הם גם מאבדים מהטעם. צריך את המידה המדויקת, זה צריך חוכמה בשביל זה. כמה לפרוט, כמה לדבר. יש דברים שמדברים אותם יותר מדי, אז לא שומעים אותם. כבוד הרב, מה זה השגה שנשמה משיגה את השמותה וכינויה? מה? שנשמה משיגה את השמותה וכינויה. כאילו השלב הזה שצריך להשיג את השמותה וכינויה שבהתחלת המאמר. אז שמה? בשביל מה? לא, שמה, כאילו... מה הצד הטכני? קוראים לזה תורה. זה הצד הטכני, תורה. יש את הקדוש ברוך הוא, יש את העני של האדם, יש באמצע את התורה שמקשרת. וזה המאמר נקרא ככה, הקדוש ברוך הוא, זה הכלל. ישראל, זה הפרט. והתורה מקשרת. כשאני הופך את הכל לאחד, קדוש ברוך הוא, אורייתא, וישראל, אחד הם. כי בשביל זה הוא הביא את הפרט הזה שנקרא ישראל, כדי שיחזרו לכלל. איך? על ידי מה שמקשר ביניהם. מה מקשר ביניהם? התורה. התורה זה יראת הרוממות. על ידי יראת הרוממות, אני מקשר את הפרט לכלל. ואז נוצרת אהבה, כשכולם באחדות אחת. אז האחד שהוא אהבה, בא מכך שאני על ידי התורה מזכך את הפרט, כשהתקשר לכלל. זה המשך המאמר.